אני ויעיל. לכבוד יום הולדתכם ה-40, או ליתר דיוק, יום הולדת ה-80 המשותף, הכנו לכם את שיר הגמטריה. מזל טוב, מולי ויעיל. לכבוד יום הולדתכם ה-40, או ליתר דיוק, יום ההולדת... מזל טוב, מולי ויעיל. אתה תשתהלת עוד פעם. שיר הגמטריה. חלב שנים חלפו להן על מולי. להתחתן עם איזו אוסית. והיא חשבה לה, הוא לא אידיוט. מזל טוב, מולי ויעיל. לכבוד יום הולדתכם ה-40... מזל טוב, מולי ויעיל. לכבוד יום הולדת ה-40, או ליתר דיוק. אם היה הוא אולג, נוהג לאט, חלפו להן על מולי ויעל, ועכשיו גילו יחדיו שאהבה זה הכל. זאת הבעיה, בואי. רגע! והוריה גם חשבו, מי הוא האחד? אם היה זה אולג, נוהג, לאט בלדה, או אולי יבגדיה. מי מתחיל? יאללה, אתם מוכנים? כן, שלוש, ארבע. מזל טוב, מולי ויעל. לרגל יום הולדת 40. אני נושא, זה לא עובד. מוכנים פעם אחרונה. יאללה, לא. פעם אחרונה.